אתם יודעים, יום אחד כולנו הולכים למות. כולם, כל מי שפה חי עכשיו שרואה את הסרטון הזה, כל אחד מאיתנו הולך למות. תחשבו על זה. תקחו איזה שעה, שעתיים. איזה ברוש כידונים, אה? שבת, פרפרים, קמתי בחמש בבוקר. חמש בבוקר, יש חושך. מה זה חושך? כאילו היום, תופס את היום לפני שהוא מתחיל. עכשיו, כאילו צהריים, חם, השמש. חזק. אני גר במקום שגרים בו הרבה אנשים. מה שמפליא אותי, שיש שקט. כאילו אתה נמצא בבניין שאנשים מבינים שיש עוד אנשים, שומרים על איזה איזון. לא כמו אדם שחי פרא. מפליא אותי. בעיר העתיקה, בעיר של... כמה אנשי עסקים. ויש... יש בודדים שגרים שם. ופה, תראו, בואו נפתח סוגריים. אני אחד כזה שגר בהרבה הרבה הרבה מקומות. עברתי איזה 30 דירות בטוח בחיים. ומאוד מפליא אותי שהייתי גר בעיר העתיקה, היה יכול לבוא איזה שמוק אחד. ולעשות מלא רעש, רעש כאילו, כאילו כל השכנים עושים מסיבה. ופה אנשים מצמצמים את עצמם. ואני הגעתי ממקום כזה שאני דרוך, כל הזמן דרוך, כאילו כמו, כאילו הגעתי מווייטנאם, ואני דרוך, מתי הפצצה הבאה. פה פתאום הכל שונה, כאילו, אין הפצצות. יש, כאילו, רעש יותר, רעש פחות, אבל זה שעות כאלה. אתה יודע שמשעה 9-10 שקט. אתה יודע, 8, רעש. אבל גם הרעש הוא לא ברמות שהיה שם. לא, זה מדהים בעיניי. סטיבי רייבון. היה בן של אבא, אני חושב, כן? שהוא היה, אבא שלו היה, או שהוא, היה לו איזה תפקיד שהם כל הזמן צריכים לעבור דירות. הם עברו כאילו מעיר לעיר, מעיר לעיר, כל חצי שנה כזה. אני אומר, תשמע, ילד עובר בית ספר, כיתה ד' אני יודע, הוא מתחיל את השנה, באמצע השנה, אמרו לו, בחורף יאללה בוא, עוברים דירה. ואז חודש אין כלום, ואז פתאום הוא נוחת באיזשהו נשביל. פוגש אנשים, ילדים חדשים. מה זה עושה לאופי של הבן אדם? מה גורם, או מה... איך בן אדם כזה שעבר כל הזמן דירות, איך הוא מסתכל על העולם? נגיד יש בן אדם שגר באותה בניין 30 שנה,
יש בן אדם שגר לגור באותה דירה חצי שנה. הוא מפתח אופי שעוזר לו להתמודד עם זה. והאופי הזה לפעמים נשאר איתו כל החיים. אני מוצא את עצמי בגיל פאקן 49, שעזבתי את הבית בגיל 18, זה היה לפני 30 שנה, עובר דירות, עובר דירות ועוד דירות ועוד דירות, גר בעיר העתיקה, גר פה בעיר, פתאום במרכז גילת, מה? זה נפלא, בינינו. אתה אומר, תשמע, חיים מובילים אותך. יש לך חברים שנשאר באותו מקום ב-15 שנה האחרונות, שאתה עברת אולי 6 דירות, נשאר באותו מקום. והם גם יישארו באותו מקום. ואתה פתאום כאילו פה בדלת, או בגימל, בוו, או בחט, או בטט, מה זה משנה? לא יודע, אין לי איזושהי... אין לי פואנטה. רק מתעד איזשהו רגע בחיים. שאני אומר, וואלה. איזה שקט יש פה. מעניין מה עם מוצאי שבת. אוי.